הארץ. הטמפרטורה הגבוהה ביותר שנמדדה בישראל, 54 מעלות בצל. טמפרטורה מושלמת, אם אתם רעבים ותקועים בפקק. בכל שנה מגדלים בארץ כ-110 אלף טון אבטיחים. באבטיח יש יותר מ-90% מים, גם במדוזה. הבדל בולט ביניהם, למדוזה אין גרעינים. הישראלים מתקררים בכל קיץ עם 20 מיליון ליטר גלידה ויותר מ-213 טעמים אפשריים. הטעם הכי פופולרי, וניל. שני ישראלים לפחות יברחו למקום הכי קר שהם מכירים. יותר משני מיליון ישראלים יחזרו הביתה וידליקו מזגן של אלקטרה. שיהיה לכם קיץ נעים. אלקטרה.